שלום שלום, ברוכים הבאים לרגע של חינוך. למען הסר טעות, נבהיר כמעה את מה שהזכרתי אתמול בסוף רגע של חינוך. הזכרתי דברי התוספות שאומרים שילד קטן מחנכים אותו למצוות עשה ולא מחנכים אותו למצוות לא תעשה. אז שתי עברות. דבר ראשון, התוספות מדברים על ילדים קטנים. ודבר שני, זה לא יתקבל להלכה. להלכה מחנכים ילדים קטנים גם במצוות עשה וגם במצוות לא תעשה. אבל למדנו מתוספות שלעיתים החינוך למצוות עשה קודם לחינוך למצוות לא תעשה. כמובן, אם ילד שובר כלים בבית ומקלל, אז זה קודם לכל. אבל לא כל מגבלה היא ערך עליון. לעתים חשוב יותר להשקיע בחיוב, לחנך את הילד לטוב, לדביק אותו בטוב, לחבר אותו לטוב, ולא רק להתמקד באסור תעשה, אל תעשה ככה ואל תעשה ככה, ותיזהר מזה, ולהגביל אותו ולהגביל אותו, ובצורה כזאת לחשוב שהטוב שבו יתפתח. לא? לפעמים צריכים להניח בצד כל מיני תופעות שנראות לנו לא כל כך חיוביות, ולהשקיע בעיקר בפיתוח של הטוב מתוך הנחה שהטוב הזה יגבר בסופו של דבר על הצד הבעייתי, בבחינת העשה ידחה אצלו את הלא תעשה. הדבר החיובי, ההתפתחות החיובית, היא זאת שבסופו של דבר תגבר ותיתן לו את החוסן ואת הכוח כדי להתרחק מן הרע. אמנם נכון, אנחנו אומרים בדרך כלל סור מרע ועשה טוב. הנה, ראינו שלפעמים אנחנו אומרים סור מרע ועשה טוב. הסור מרע קודם לעשה טוב. לפעמים אומרים עשה דוחה לא תעשה. ללמדנו שהדברים מורכבים. ולפעמים הדגש צריך להיות דווקא לעשה טוב, ולפעמים הדגש צריך להיות על אסור מרע, וסדרה קדימויות אינם חוקי ברזל. תמיד אסור מרע ואחר כך עשה טוב. לפעמים הסדר הוא הפוך. ולפעמים דווקא החיזוק של הטוב והנחלת מידות טובות, ולהפגיש את הילד ולמריץ אותו לעשות את הטוב, יגרמו לו להתרחק מן הרע. אנחנו עדיין צריכים להסביר איך עוקפים את הגבולות, אבל כך בעזרת השם, בהמשך, יהי רצון שתשרה ברכה בעבודתנו החינוכית. שלום שלום.